וירא חזקיהו כי בא סנחריב ופניו למלחמה על ירושלים, ויבאץ עם שריו וגיבוריו לסתום את מימי העיינות אשר מחוץ לעיר, ויעזרוהו. ויקבצו עם רב, ויסתמו את כל המעיינות, ואת הנחל השוטף בתוך הארץ, לאמור, למה יבואו מלכי אשור, ומצאו מים רבים. אנחנו נמצאים במעיין הגיחון. יש כאן כמות אדירה של מים. כל המים האלה, לפני תקופתו של חזקיהו, זרמו אל מחוץ לעיר בתעלות השקיה, השקו את חלקות השלכים של ירושלים וגם את גני המלך. כשחזקיהו נערך למצור האשורי, הוא חרד מהאפשרות שצבא סנחריב האדיר יתמקם מחוץ לעיר וימצא את מקורות המים של העיר זמינים לצבאו הגדול. הוא מחליט למנוע מהצבא האשורי את המים על ידי כך שהוא חוסם וסותם את המעיינות שמחוץ לעיר, כולל את מעיין הגיחון. הוא מטה את מי המעיין במנהרה תת-קרקעית שהוא חוצב בלב הסלע. שתי קבוצות החוצבים מתחילות בעבודה משני כיוונים, והן נפגשות באמצע. המים זורמים מן המוצא אל הבריכה. קצהו של המפעל בבריכת השילוח, השוכנת לבטח בתוך העיר בין החומות המוגנות. סיפורו של הפלא ההנדסי האדיר המופיע במפורש במקרא, תועד גם בכתובת השילוח, שהתגלתה 6 מטרים מקצה הנקבע. הנה העתק של השלט בכתב עברי קדום שמספר על אותם רגעים דרמטיים ששתי הקבוצות נפגשות זו עם זו. בעוד מניפים החוצבים את הגרזן איש אל רעו, ובעוד 3 אמות להינקב, נשמע כל איש קורא אל רעו. וביום הנקיבה היכו החוצבים איש לקראת רעו גרזן על גרזן, והלכו המים מן המוצא אל הבריכה ב200,000 אמה.